조금 이상해졌어. 자꾸만 시도 때도 없이 시무룩하고 고민이 생겼니? פה אנחנו מחממים את המים, הנה המערכת בקרה, זה המים שהם צריכים להיות עוד מעט רותחים, יבאבאו בינתיים זה רק מעלי עדים, ואז אנחנו נעשה את הבישולים. הזוגות המקומיים נפגשים, זה הנחל שנמצא בתוך העיר, עם פרחים, עם תערוכות מתחלפות, ואנחנו הולכים לאורך הנחל, הנה פרחים פה, זה בפיר, העיר, והנחל, מלן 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 זוגות מאוד רומנטי.